לילה טוב, אנחנו כאן. בחירות עוד לא כאן, אז לא לזפזפ. אפשר להחזיר לסדר היום את המסר של החברים מקיבוץ כפר בלום שבגליל העליון. גם הם, כמו בהרבה מקומות מגורים ועבודה, התאספו היום בעקבות הזעזוע ממעשה האונס הקבוצתי באילת. החברים כתבו על השלטים היום, לוקחים אחריות ומאמינים לך. ראיתם גם החינוך מתחיל בבית. והם רצו גם להעביר מסר נגד תרבות האונס בישראל, שאולי לא תעמוד למשפט, אבל נראה שיותר אנשים מתחילים להבין מה זה אומר, ואולי גם לשים לזה סוף. אנחנו חלק מזה, ואם נמשיך ככה, אנחנו נהיה חלק משינוי בחינוך גם. זה מתחיל מהחינוך. כל אחד ילמד את הילד שלו, את הילדה שלו, וככה יהיה לנו מקום יותר טוב. חדשות הלילה, מתחילות. יממה לפני פיזור הכנסת, ראש הממשלה הודיע על קבלת הפשרה שתדחה את הבחירות ואת התקציב במאה ימים לפחות. אחריות לאומית מחייבת הזרמת כסף מיידי לכלכלה שלנו והימנעות מבחירות. החשד לאונס הקבוצתי באילת. עד כה נעצרו 11 חשודים. אלפים הפגינו ברחבי הארץ. האלימות בהפגנות בבלפור. סגן ניצב ניסו גואטה נחקר היום לאחר שאמש תועד תוקף מפגין. בסוף המשטרה היא זרוע של הממשלה. היא הזרוע שאמורה לשמור עלינו. מוזיקה בצל קורונה והלילה אצל אלון עדר. וגם מה הסיפור של האגם האדום בפרגוואי? שוב שלום, נאמר שלום גם רפאל בוסידן שעל שפת הסימנים. פוליטיקה זה עולם של פשרות והכרעות, אבל איכשהו בממשלת האחדות הזאת שאמורה הייתה לייצר משילות למופת, ההכרעה התמידית היא לא להכריע. וגם הלילה, אם יהיה לנו תקציב חד או דו-שנתי, בממשלת האחדות של ימי קורונה מעדיפים שלא להחליט, או לפחות לקנות לעצמם עוד 100 ימים לריב על זה. ולכן, מתוך אחריות לאומית, החלטתי הערב לקבל את הצעת הפשרה של חבר הכנסת האוזר. ההצעה הזו מאפשרת הזרמת כסף מיידי לאזרחים ולכלכלה של מדינת ישראל, היא מונעת את הצורך בבחירות. עוד רגע יערה שפירה שלנו תבהיר ותזכיר מהי בדיוק הפשרה של האוזר, אבל בנאום הדחוף של נתניהו הערב בזמן המהדורות המרכזיות הוא דיבר גם על הצורך באחדות, אבל אז עשה את הדבר הטבעי ועלה למתקפה. זה הזמן לאחדות, זה לא הזמן לבחירות. וצריך להפסיק כבר את הממשלה בתוך הממשלה. אתם יודעים, אני פותח את הרדיו או את הטלוויזיה עכשיו. אני שומע התקפות פראיות על ראש הממשלה, עליי. אני שואל, תגיד לו, מי זה? מהאופוזיציה? אומרים, לא, זה בתוך הממשלה. מתוך כחול לבן. אני אומר, די כבר עם זה. מספיק. או שעובדים יחד או שלא עובדים יחד. לילה טוב, יערה שפירה. לילה טוב. טוב, אולי נתחיל עם תגובות, אבל גם אני רוצה שתסבירי לי מה בדיוק קורה, כי כרגע ועדת הכספים עוד מתכנסת, זה סגור שאין בחירות? לא סגור עד שלא סגור, אבל מסתמן כרגע שזה הכיוון, זה מה ששני הצדדים רוצים, ואת יודעת, אנחנו דיברנו לגמרי אחרת לפני רק כמה ימים. ועדת הכספים שלא לדבר לפני כמה שעות. לגמרי, כן. שלא לדבר, כן, על מסע ומתן שהתפוצץ ברגע האחרון עד לפני מסיבת העיתונאים של נתניהו, עוד נדבר על זה תכף. כרגע ועדת הכספים צריכה לאשר לקריאה שנייה ושלישית במליאת הכנסת את החוק שנועד לדחות את מועד הגשת התקציב, ולכן גם לדחות את המועד שבו תתפזר הכנסת בהיעדר תקציב מוסכם. החוק שהגיש חבר הכנסת האוזר צריך לאשר אותו כדי שמחר יהיה אפשר לאשר אותו במליאה, וזה הדיון. הנה מה שאנחנו רואות כאן הלילה בוועדת הכספים. כרגע, ממה שאני מבינה, אגב, אם דיברנו על דחייה של 100 ימים, בליכוד מבקשים להפוך את זה לדחייה של 120 ימים במועד הגשת התקציב, ואומרים שהם רוצים את הזמן הזה בשביל להעביר חוק הסדרים. נראה שבכחול לבן עומדים להסכים, אז אפשר לסמן את התאריך ה-23 בדצמבר, בתור התאריך הבא שבו אולי ננהל שוב את השיחה הזאת, רומי. ובוא נשמע את הדברים שאומר חתן השמחה, צביקה האוזר, חתום על הפשרה הערב.
שמחתי לשמוע שראש הממשלה אימץ את הצעת הפשרה שהנחתי. זה תנאי הכרחי, זה עדיין לא תנאי מספיק. אני מקווה שהכנסת תשלים את המהלך בחקיקה, ורק כך נציל את ישראל מבחירות. כן. אז אומרים שנתניהו מקבל את פשרת האוזר, ועכשיו נשאלת השאלה מהי בדיוק פשרת האוזר, ועל זה עוד כנראה יתווכחו ביממה הקרובה אנשי הליכוד ואנשי כחול לבן. בכחול לבן נותרו ספקנים והוציאו הודעה רק ממש דקה לפני שנכנסנו כאן לאולפן. ההודעה, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחיקוך. אנחנו קוראים לנתניהו לקיים את הבטחתו, למנוע בחירות ולקיים את ההסכם בלי שטיקים ובלי טריקים, כך כחול לבן. אגב, אנחנו רואות גם הודעות חריפות של בכירי כחול לבן. ניסנקורן, בעקבות המתקפות שהוא סופג מנתניהו במסיבת העיתונאים, אומר, נתניהו התבלבלת, אני אמשיך לשמור על שלטון החוק ולא ירתיעו אותי, הסתה ושקרים. וניסנקורן הוא זה שמסומן גם כזה שאומר, אני לא מוכן למינויי בכירים תמורת הפשרה הזאת, כלומר שנתניהו יהיה מעורב למרות ניגוד העניינים במינויי בכירים כמו מפכ"ל וכו'. ונזכיר אולי, רומי, שזה בדיוק היה מה שהתווכחו עליו עד רגע לפני מסיבת העיתונאים. קיבלנו את הדיווחים בין צוותי המסע ומתן על פיצוץ בין היתר בגלל שמהצד של הליכוד לא הסכימו לאפשר הקפאת המינוי של המפכ"ל כפי שהוסכם לכאורה בפשרת האוזר. ועל זה בדיוק את שואלת את נתניהו במסיבת העיתונאים, בוא נשמע מה הוא עונה לך. אני חייב להגיד לך שאני מופתע ממה שאת אומרת, כי אני לא מכיר עמדה כזאת. אגב, לי למשל אין שום כוונה לא למנות מפכ"ל ולא למנות את הפרקליט המדינה, זה אגדה. השאלה לא אם אני אמנה, אני לא אמנה. כן, יערה. טוב, אז נמשיך להתעדכן, יום ארוך מחר, הצבעות ועניינים. תודה רבה. תודה. לילה טוב. עוד שאלה חשובה היא, האם 100 ימים שהממשלה קנתה לעצמה, או 120, יהיו 100 ימים של בידוד, כי עדיין יש קורונה. התבשרנו שאפילו בממשלה יש קורונה. שרת הקליטה פנינה תמנו שטה חולה מאומתת מהלילה, ולפי נתוני משרד הבריאות היא מצטרפת לעוד 340 בני אדם שנדבקו בנגיף מחצות ועד 7 בערב. מספר נמוך בינתיים, אבל זה די רגיל בתחילת השבוע, זה קשור גם למספר הבדיקות. 398 חולים מאושפזים הלילה במצב קשה בבתי החולים, 115 מתוכם מונשמים. עד כה מתו מהנגיף בישראל 834 גברים ונשים, 10 מאז חצות. לקראת ישיבת קבינט הקורונה שאמורה להתקיים מחר, השרים ליצמן ודרעי ניסו עוד להגיע לפשרה הלילה עם פרופסור רוני גמזו בעניין מתווה הרמזור שלו, מתווה שיאפשר, מה שיאפשר לו לאשר את המתווה הזה בקבינט הקורונה מחר. דרעי וליצמן רוצים שיותר מתפללים יוכלו להיכנס לבתי הכנסת הגדולים, וגם מבקשים למנוע את הפגיעה המשמעותית בערים החרדיות שמוגדרות לפי המתווה ערים אדומות. בנוגע לטיסות לאומן בראש השנה, גמזו הבהיר ערב שוב שהוא לא ישנה את דעתו בנושא, ושהוא מקווה שגם השרים יפעלו כדי למנוע את הטיסות האלה. עוד קצת מאחורי הקלעים, הרשו לנו להעריך בזהירות ששינוי הכיוון הפוליטי הזה קשור גם למספר הזה. 400 מיליון שקלים, זה סכום שלא מופיע בהצעת החוק של חבר הכנסת האוזר, אבל זה מה שהובטח לראשי המפלגות החרדיות במסגרת אותה הצעת פשרה על דחיית התקציב. הסכם לא כתוב, אבל 400 מיליון שקלים האלה אמורים להגיע מהתוספת לתקציב משרד החינוך. איך הגענו לשם? בשנת 2019 עמד תקציב הישיבות על 1,200,000 שקלים. במסגרת הקיצוץ של כל משרדי הממשלה השנה, בלי תקציב קבוע, גם התקציב הזה קוצץ ל-845,000 שקלים, פער של כמעט 400 מיליון שקל. אבל בין המפלגות החרדיות לאוצר סוכם שהקיצוץ הזה ילך ויעמיק לאורך השנה, בהתחלה קצת, אחר כך הרבה. הייתה שם תקווה שמתישהו כן יאושר תקציב מדינה, והמצב יחזור לקדמותו. אבל זה לא קרה. לפני כחודש הגיעה בקשה חדשה מצד המפלגות החרדיות לאוצר, שביקשו כבר עכשיו את התקציב, גם של החודשים נובמבר-דצמבר, באוצר הסכימו. כלומר, עד נובמבר ינוצל כל תקציב הישיבות, 845,000 שקלים, ומנובמבר, בהנחה שלא יאושר תקציב מדינה, יישאר אפס עגול. וזה האפס שגרם למפלגות החרדיות להתנגד נחרצות לבחירות עכשיו. אגב, בנובמבר, בתסריט ריאלי, שבו הליכוד וכחול לבן עדיין לא הצליחו לאשר תקציב, אבל הכסף לישיבות כבר הועבר, כבר אולי לא יהיה המכשול הזה, אולי יבואו אחרים.
בואו נכיר את, את מפת המכשולים והשיקולים באופן כללי, את מפת האינטרסים של המפלגות החרדיות, עם אלי ביטן, כאן מורשת, מגיש תוכנית הבוקר, שלום. ערב טוב. גם אתה עוקב אחרי מה שקורה עכשיו בוועדת הכספים, עוד עלולים להעלות את זה שהם מכשולים, אפרופו המספר הזה, 400 מיליון? כן, המספר 400 מיליון, כמו שהטבת להסביר, בסופו של דבר כן הושגה הסכמה עקרונית, הסכמה שבשתיקה, הסכמה בקווים כלליים, הסכמה במצמוצי עיניים בין האוצר, בין הממשלה לבין החרדים, אבל עכשיו בוועדת הכספים, ברגעים אלה, ממש עכשיו שר האוצר סיים לדבר, הדיון ככה לקראת סיום, יכול להיות שהוא יימשך עד חצות, אולי קצת אחר כך, ממש עכשיו הם דנים מי ישלוט בכספים האלה שמוסיפים לתקציב במסגרת החוק לדחיית הבחירות, לכן החוק הזה נמצא בוועדת הכספים. החרדים רוצים כמובן שהכנסת תשלוט, אולי שהממשלה אפילו תשלוט, כדי בעצם לדאוג שתקציב הישיבות שהשנה הזו, 2020, עומד על שפל של הרבה מאוד שנים, ייפטר, יגיע ליעדו, יגיע לישיבות, הסוגיה הזאת ייפטר. אם אתה צריך לבחור את הכותרת המרכזית, או אולי זאת של האתרים כבר הלילה, או מחר בבוקר בעיתונים, זה יותר הסיפור הזה של תקציב הישיבות, או דווקא הנסיעה לאומן השנה? אני חושב שהנסיעה לאומן, אותה נסיעה המונית לאומן של עשרות אלפים מדי שנה, היא הולכת להיות הכותרות, היא הולכת לפרנס את הכותרות בחודש הקרוב, נקווה שעד ראש השנה ולא אחר כך, חס וחלילה, שלא יהיה אסון כתוצאה מאלה שבכל זאת נוסעים. הלילה, כמובן, שהכותרות ידברו גם על תקציב הישיבות שיאושר, וגם על השאלה אם החרדים מצליחים ללחוץ על גמזו, לשנות את מתווה הרמזור החדש שלו, שמאיים בראש ובראשונה על הערים החרדיות ועל השטח החרדי. אם נלך לבחירות עוד שלושה חודשים, יהיה מאוד קשה לחרדים לבוא למצביעים שלהם ולהסביר איך הם אפשרו לגמזו, שליח הממשלה, לצאת עם מתווה כזה שמסמן את הערים החרדיות, לפחות בעיני הציבור החרדי. כן, אז גמזו האויב החדש. בוא נשמע את הדברים שאומר עליו חבר הכנסת ליצמן היום. שמענו את גמזו ששולח מכתב לנשיא אוקראינה שלא לתת. מה אתה חושב על הדברים שלו? שהוא צריך להתפטר. גם זה צריך להתפטר? כן. אני לא ראיתי אף פעם שפקיד שולח מכתב לנשיא. או שר הבריאות או ראש ממשלה. ממתי פקיד? אלא מה, היא רוצה לטפל את הישיבה עכשיו. כן, זה עקיבא וייס שמראיין אותו שם. בוא תסביר לי את התסבוכת. נתניהו נפגש עם חסידים, ליצמן מעורב. יש מישהו שלא נוגע בעניין הזה? שימי לב מה קורה גם, רוני גמזו, פרויקטור הקורונה, במקום לקבל את ההחלטה אחד עם ראש הממשלה, פשוט לא לאפשר את הטיסות לאומן נקודה, פונה לנשיא אוקראינה במכתב כדי לבקש ממנו לקבל את ההחלטה שאולי בארץ הממשלה תתקשה לקבל משיקולים קואליציוניים. החלטה פשוטה שאומרת עשרות אלפי בני אדם שנוסעים לאומן בשעה כזו, זו סכנה להם, סכנה לכולנו, וגם זו מנסה ללחוץ על נשיא אוקראינה. התגובה החרדית, התגובה של ליצמן, קיצונית מאוד. הוא אומר, גם זו צריך להתפטר, והוא בעצם אומר לציבור החרדי, הנה האויב החדש. כמובן שליצמן פה מנסה לסגור חשבון על גבו של גם זו, גם בהקשר הזה של מתווה הרמזור החדש, שיביא לנו את הבעיה של ימים נוראים באופן כללי בארץ. מה עושים עם בתי הכנסת? הערים האדומות לפי המתווה הזה לא יכולות לקיים תפילות כסדרן, וזה בעצם מציק לחרדים, שהיום החרדים נמצאים בתחושה של נרדפים מצד הממשלה ומצד מצד משרד הבריאות, מצד פרויקטור הקורונה, וזה אולי הטרגדיה של הסיפור של אומן. רומי, כי הסיפור הזה של אומן, שכל שנה הוא סיפור, את יודעת, אפשר לבקר אותו, אפשר לבוז לו, אפשר להריץ אותו, לחבב אותו, לשמוח איתו, אבל בסופו של דבר סיפור של תיירות, תיירות דעת, ועכשיו הוא הופך להיות סיפור של סכנה בריאותית אדירה, תוך כדי משבר אמון, זאת אומרת גם... וזה עוד משהו שמשקף באמת את המדיניות מצד אחד, או אי המדיניות ומה שקורה בשטח, כשבעצם הרכבת האווירית כבר מתחילה בזמן שכולם עוד ממשיכים לריב על המתווה הזה. אלי ביטן, תודה רבה. אני מתוחה שעוד על זה בתוכנית הבוקר שלך וכאן מורשת מחר. מחר בבוקר. לילה טוב, תודה. לילה טוב, רומי, תודה.
עניין אחר עכשיו, המתיחות בדרום, כמובן. בוא נראה את השריפה ששלח לנו איציק זוארץ לפני זמן קצר. מטרים אחדים מפסי הרכבת, זאת רק אחת מ-28 שריפות שהוצתו היום בעוטף עזה כתוצאה מבלוני תבערה, שהופרחו גם היום מרצועת עזה לשטח ישראל. אבל למרות התמונות הקשות האלה, ועוד בלי להריח את הריח הנורא הזה של העשן, יש גם סיבה קלה לאופטימיות הלילה. כי נכון לעכשיו, אחרי 10 לילות רצופים של תקיפות, צהל לא תקף יעדים ברצועה, ומשה שטיינמנץ מדווח שזה כנראה קשור להתקדמות במגעים בין ישראל לחמאס, בתיווך המשלחת המצרית. אבל למרות ההתקדמות הזאת, צריך להגיד, הצבא ממשיך להיערך להסלמה נוספת, ומתגבר את הכוחות ההגנתיים בדרום. מכאן לפרשת האונס הקבוצתי באילת. המשטרה עצרה הבוקר עוד 7 חשודים באונס בת ה-16 בבית המלון. כתבתנו ורד פלמן דיווחה הערב שהשבעה הם קרובי משפחה. הם ככל הנראה הכירו את הנערה וגם את החברה שלה. ומאז יום רביעי שעבר בסך הכל נעצרו כבר 11 חשודים, 9 מהם בני 17 מדרום הארץ, עוד 2 בני 27 מחדרה. כולם חשודים באונס, והחשדות האלה לפי המשטרה מגובים בתיעודים שונים מחדר המלון. היום נעצרה גם בחירה במלון הים האדום, שהיא חשודה בשיבוש הליכי חקירה ובאי מניעת פשע. גם היום היו עשרות הפגנות ברחבי הארץ, נשים וגברים שבתו במחאה על האלימות ומדיניות הטיפול בה, וגם כדי להביע תמיכה בנשים שנפגעו. פעילות הארגון הפמיניסטי לוטם שהפגינו בגשר מיתרים בירושלים גם חסמו לזמן קצר את הכניסה לעיר. ביוזמה הזו של השביתה השתתפו גם כמה חברות מסחריות וגם רשויות מקומיות. הם שבתו סמלית מדקה עד שעה, כך זה נראה במועצה האזורית חוף כרמל. סביבה שבה מתוך 30 גברים אף אחד לא חשב לעצור ולהגיד שזה לא בסדר. אז אנחנו דורשים ודורשות להחמיר בענישה, להעביר תקציבים ממשלתיים, ללמד חינוך מגדרי ומיניות בריאה כחלק ממדיניות משרד החינוך. ובעיקר אנחנו דורשים ודורשות מרחב ציבורי בטוח. כן, והמרחב הזה לא בטוח, זאת נורה אלקביה. היא נרצחה בלילה שבין חמישי לשישי על ידי בן זוגה בטובא זנגריה. היא הגיעה לבקר אותו במעצר בית שריצה בבית אחותו, אחרי שתקף באלימות את בנו. אלקביה היא האישה ה-16 שנרצחת מתחילת השנה הזאת בידי בן זוג או קרוב משפחה אחר על רקע מגדרי. בהקשר הזה, עוד הפגנות גם הערב, מאות נשים וגברים הגיעו לכיכר רבין בתל אביב, וכתבתנו הדס גרינברג דיווחה משם. כן, שלום רואים, מכאן מכיכר רבין, מאות נשים וגברים הגיעו כאן היום להפגין נגד אלימות כלפי נשים, ומה שכמובן הצית את המאבק הזה בימים האחרונים שהובילו לכדי המחאה העצרת הזאת כאן הערב ובכיכר רבין, זה האונס האכזרי באילת שנחקר בימים אלו, וגם כמובן הרצח של נורה קאביה מטובא זנגריה לפני מספר ימים. אנחנו שמענו כאן על הבמה גם סיפורים אישיים של נשים שחוו במהלך השנים בחייהם. עלו כאן גם צופית גרנט, אשת התקשורת לינום, והשף חיים כהן, וכל אלה כאן הביעו את הכעס שלהם וגם התמיכה לנשים שעברו מקרי אלימות בידי גברים. ואין ספק, לפחות לפי מה שאומרים כאן המארגנים רומי, המחאה הזאת עוד תלך ותתעצם. הערב חשף משה שטיינמנץ, הכתב הצבאי כאן, שחייל מיחידה מסווגת מואשם שביצע מעשים מגונים בחיילת ובקצינה שמשרתות ביחידה הזאת. הנאשם היה צוער בקורס קצינים, והוא ביצע את המעשים, לפי כתב האישום, בחדר שינה, בדירה ששכרה היחידה לצורך בילוי משותף. הוא הודח מהצבא, מעצרו ערך עד חודש אוקטובר. לפי עורכי דינו, הנסיבות היו אזרחיות, הם דורשים לשחרר אותו למעצר בית. ואנחנו מקבלים עדכון מהלילה על קורבן נוסף לתופעת האלימות בחברה הערבית. בן 65 מקאבול בצפון נורה בצהריים ומת הערב מפצעיו. המשטרה עצרה את החשוד בירי, היא גם מצאה את הנשק שבאמצעותו בוצע הירי הזה. 3 תושבים נוספים בקאבול נפצעו, 2 מהם הם ילדים. הרקע לסכסוך, הרקע לירי הוא סכסוך בין משפחות שהחל במהלך חודש רמדאן. וגם כאן יש מניין עצוב וקשה, יותר מ-30 בני אדם נרצחו מתחילת השנה בחברה הערבית. היה עוד אירוע ירי הערב, ובו נפצע אדם נוסף באורח בינוני. נסיבות המקרה הזה עדיין לא ברורות.
טוב, אנחנו נעשה קפיצה קטנה גם מעבר לים למה שקורה בבלרוס. הנשיא אלכסנדר לוקשנקו הגיע היום לעבודה במסוק שהוא חמוש ולבוש בשכפץ. וזה קורה בזמן שרבבות מפגינים נגדו גם היום מחוץ לארמון הנשיאות בבירה מינסק. אבל נראה שלוקשנקו לא רק חשש מניסיון התנגשות, הוא נאלץ להגיע בטיסה. תראו איך נראו היום רחובות העיר. עשרות אלפים משתתפים בצעדה הזאת למען בלרוס החדשה, השם שניתן להפגנת הענק של מתנגדי הנשיא. הזכיר לוקשנקו נבחר לכאורה לפני שבועיים בפעם השישית לתפקיד, האופוזיציה בבלרוס מסרבת לקבל את התוצאות בטענה לזיופים. מאז הבחירות האלה כל יום נערכות הפגנות והן רק הולכות וגדלות. Наше государство и наша власть уже показала, как они могут обращаться с своими людьми. Но уже есть вера, и вера в, уже больше, чем страх. Поэтому мы сегодня выходим сюда. הצעדה שהייתה היום היא אולי סי בינתיים. תומכי האופוזיציה מעריכים שכרבע מיליון בני אדם היו בכיכר המרכזית, שזה יותר ממספר המשתתפים בהפגנה שהתקיימה באותה הכיכר בשנת 1990, אז הפגינו למען קבלת עצמאות של בלרוס מברית המועצות לשעבר. בחזרה אלינו ולמה שקרה אמש בבלפור בירושלים. זה סגן ניצב ניסו גואטה, מפקד תחנת משטרה במרחב ציון בירושלים. בחקירתו במח"ש היום, בעקבות התיעוד הזה, הוא טען שהמפגין התנפל עליו קודם, המפגינים קראו לו נאצי, שמבחינתו לא היה שימוש מופרז בכוח. את התמונות אתם רואים לפניכם. גואטה שוחרר בתנאים מגבילים, שכוללים הרחקה ל-24 שעות מתחנות משטרה. אבל זאת לא האלימות היחידה שתועדה שם אתמול בירושלים. גם הקצין הבכיר הזה ששולף את המפגינה מן ההמון תועד, אבל עדיין לא נחקר למיטב ידיעתנו. בכלל העימותים בין המשטרה למוחים אתמול בירושלים נפצעו שני שוטרים וגם בלש סמוי. מפקד מרחב ציון במשטרת מחוז ירושלים טען שהמפגינים הם אלה שהסיתו נגד השוטרים. בתהלוכה עצמה הגיעו בין 600 ל-1,000 איש, למרות שלא ניתן להם רישיון. באיזשהו שלב הכרזנו על ההפגנה כבלתי חוקית, ביצענו מעצרים במהלך הערב, ובסופו של דבר פיזרנו את ההפגנה הזאת תוך כדי שימוש בכוח סביר. רוב המפגינים שנעצרו, 30 בסך הכל, שוחררו היום בלי תנאים מגבילים. שניים מהם שוחררו היום בתנאי שלא יחזרו לירושלים למשך שבועיים. הנה אביחי גרין, הוא קל על ידי סגן ניצב גואטה, נעצר ושוחרר. אנחנו יכולים לדבר על המשטרה מבוקר עד הערב, על קצין אלים X או Y. בסוף המשטרה היא זרוע של הממשלה. היא הזרוע שאמורה לשמור עלינו, הזרוע שאמורה לשמור על הסדר ועל החוק. ואם אדם נורמטיבי מנושא יוצא להפגין וחוטף מכות, תופת, מקצינים רק כי הוא עמד במקום הלא נכון, אז מישהו צריך לעשות בדק בית בממשלה. ממשך לשאלה הזאת, כל השבועות האלה של ההפגנות גורמים לשאול מה בעצם תפקידה של המשטרה. איך זה התגלגל לכדי זה, אולי בעצם עושה בדיוק את מה שמצופה ממנה דווקא. נאמר לילה טוב לדוקטור הראל השדמי, קרימינולוגית, סגנית ניצב בדימוס, שלום, לילה טוב לך. שלום ולילה טוב גם לך. אז בואי נתעסק באמת בתפקיד המשטרה, כמי שאמורה לשמור על הסדר החברתי, אבל מערכת היחסים, החברה האזרחית, היא מן הסתם אינרנטית בתוך קונפליקט, כן? ודווקא במצבי הקצה האלה, הדברים האלה צפים שוב ושוב. תראי, לגבי תפקיד המשטרה זה תלוי כמובן, התפקיד החברתי של המשטרה זה תלוי בהיסטוריה הספציפית של כל משטרה, אבל אלימות אנחנו רואים בכל מקום, כמעט בכל המשטרות, ברוב המשטרות, אנחנו רואים אלימות, אבל השאלה את מי משרת את המשטרה זה אחת השאלות הקשות שיש, או את מי צריכה לשרת, האם היא משרתת מפלגה או ממשל מסוים. כמו שאני מכירה את ההיסטוריה של המשטרה, אני רוצה להחזיר אותך רגע להיסטוריה, זאת אומרת, לסוף המאה ה-18, תחילת המאה ה-19, הקמת המשטרה המודרנית ברוב ארצות המערב, ולא רק שם, וגם במקומות אחרים. אנחנו רואים את זה, רואים את המשטרה מתמסדת, א',
עם עליית המדינה, מדינת הלאום, זאת אומרת, היא משרתת את המדינה, וצריך לזכור את זה, שהיא משרת, היא תמיד כלי של המדינה. דבר נוסף, היא משרתת את המעמדות, את המעמד הבינוני. זאת אומרת, אנחנו מדברים על, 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 על גבר לבן בין המעמד הבינוני של אותה תקופה. אז כשאת רואה את התמונות, אז כשאני מתחברת להיסטוריה שאת מתארת, בכל זאת רוצה לחבר את זה גם להיסטוריה של מדינת ישראל ושל משטרת ישראל, כשאת רואה את התמונות מבלפור בשבועות האחרונים, את מי משרת את המשטרה שם? את מי שמאוים. קודם כל את מי שמאוים. מי שמרגיש מאוים בחברה. זאת אומרת, חשוב, ואני חושבת שזה לא במקרה שאחד האנשים שמרגישים, אחת הקבוצות שמרגישות מאוימות, זה המעמד הבינוני או שירי רחביה, כן? וכדומה, ואלה. עכשיו, אבל הנקודה היא גם מעבר לזה. הנקודה היא מה שמאפיין משטרה מודרנית, או משטרה כמו ישראל, היא משרתת את המדינה קודם כל. היא כלי בידי המדינה כדי לשמור על עוצמתה ועל סמכותה. ואחד הדברים, שמשמרים את האלימות, או זה שהמשטרה משרתת הגמוניות, הגמוניות חברתיות, יהודים מול פלסטינים, גברים מול נשים, עשירים מול עניים, לכל אורך הדרך שלה, ואת רואה את זה במשטרות שונות, וגם עכשיו פה, ודבר, מה שנוצר כדי, מה שמלמד את השוטרים לעשות את זה, זה התרבות המשטרתית. והתרבות המשטרתית היא בעייתית. היא בעייתית, היא אלימה, היא בדרך כלל סקסיסטית, היא בדרך כלל גזענית. עכשיו אני רוצה להגיד, אני רוצה להדגיש שאני לא יוצאת נגד השוטרים כבני אדם. אני חושבת שהשוטרים והשוטרות כבני אדם הם אנשים ישרים, הם אנשים או ביסודם הם אנשים ישרים, כן. הם לא באים למשטרה בשביל לעשות אלימות, זה לא מה שמושך אותם, וצריך לזכור את זה. אני לא ממש... את מדברת על התרבות הארגונית ומסבירה מאיפה זה ינק בהיסטוריה של הארגון הזה. שאלה רק אחרונה, כי זמננו קצר, יש איזושהי מדינה בעולם עכשיו שעושה את זה אחרת? תראי, בריטניה, גם באנגליה יש או בסקנדינביה יש יותר, יש פחות אלימות, אבל יש שם גם אלימות. שם הם יותר, תראי, למשל משטרת בריטניה עד היום ברובה היא לא חמושה. אני חושבת עצם זה שהשוטרים באים חמושים, עם נשק חם, עם סוסים, עם מכת"זים למשטרה, להפגנה, זה לא הדרך הנכונה. זה דרך שמייצרת מתח ולא מורידה את המתח. זה לא, ותפקיד המשטרה, צריך לזכור, לדעתי הוא בראש הראשונה מה שנקרא פיסקיפ, או ליצור, לשמור על שלום הציבור, והנקודה ברורה בהקשר הזה של אפשר לעשות את זה גם אחרת, דוקטור אראלה שדמי, תודה רבה שבאת אלינו הלילה, הצטרפת אלינו הלילה לשיח הזה. תודה רבה ולילה טוב. עכשיו נדבר קצת תרבות, גם בזום, אין מה לעשות, זו התקופה. הפינה הלילית שלנו, מוזיקה בצל קורונה, מגיעה לבית של המוזיקאי אלון עדר. לילה טוב. ירומי. עוד מעט נשמע את השיר חוזר ועולה שם, מתוך האלבום הקודם שלך. אתה אחד האומנים אולי הכי פורים בארץ בשנים האחרונות, כמה בתשע שנים האחרונות יצאו 8 אלבומים, או להפך. מה הקורונה עשתה למאגר היצירה שלך? האמת שרגע לפני הקורונה הספקנו, לפני הסגר, הספקנו להקליט אלבום חדש. וואו. יצא ככה שהשירים באלבום הזה ממש חסרי ציניות ומלאים ב... יש שם הרבה שירי שלום. זה יצא מאוד מתאים, אבל זה כן, כל התקופה של הסגר וזה שהתחלנו מן תהליך של אלבום לפני שהעולם השתנה, גרם לנו, זה לוקח יותר זמן הפעם. ואני אקבל את זה באהבה. אבל החלטת לעשות שינוי חד בחיים, או אולי לא חד, תגיד לי, ירדתם מהגליל לפרדס חנה, ואפילו הופעת היום באיקאה. מה קורה, אלון? אני מצטער, לא הייתה ברירה. פשוט עברנו באמת מהגליל העליון, שהיה מדהים שם, והרבה טבע והשראה, והיינו שם רוב העשור האחרון, לפרדס חנה, ושאני, האשה שלי קנתה איזה ספה, ואז התברר שאנחנו צריכים להחליף אותה היום,
אז אמרתי שאני מוכן לבוא לאיקאה, בתנאי שאני אביא גיטרה ותצלם אותי שם. ואיך היה? לא נראה שהקהל בדרך לקופות נעצר, אבל אני לא רואה מה קורה לפניך, אז אולי כן היה קהל? זה הרגיש ממש מיינדד בלקנות את הדבר שהם רצו. שלוחי מטרה, אין ברירה אחרת במקום הזה. בשבוע האחרון גם באמת הייתי באיקאה והייתי בחוף הים, והרגשתי את גודל האבסורד, שכאילו לגבי ההופעות, אז הרגשתי שאני צריך לעשות משהו. טוב, את ההופעה שלך שנראה עוד מעט, עם חוזר ועולה שם מתוך משתלבים בנוף כאמור, הקלטתם בקיבוץ בערי בסוף השבוע. ניתן קרדיט לילדים המהממים, לדוד ורפה שלך, וגוני וארי של אבנר הכנר, ונראה את הקליפ הזה ביחד. תודה רבה, אלון. רגע, אפשר להגיד לך שממש טוב שאת קיימת? תודה, טוב שאתה איתנו. לילה טוב. לא באמת, הכל שלך חשוב, אוקיי. תודה. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. מחר התחממות, עומסי חום כבדים יותר, בשלישי עדיין עומס חום, ברביעי וחמישי מוגדר עומס חום, אבל קל קצת יותר. התחזית בחסות. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. זהו, סיימנו את חלקנו ביום שלכם, מיד עוד פרק בסדרה שחיתות. תודה רבה לרפאל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים, לילה טוב. חפשו אותנו בפייסבוק, חפשו רומי נוימרק בעברית, כתבו לנו שם בבקשה. ואת התוכניות המלאות תוכלו לראות מההתחלה ביוטיוב, מערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל, 24 שעות ביממה וגם בכאן רשת ב'. ניפגש גם מחר, להתראות. We'll be right back.